ערב טוב, או בוקר טוב, או מתי שאתם צופות בזה או צופים בזה. שמי שרון, אני מדריכת ללד שמשנת 2000. יש לי תואר ראשון בכימיה, שני שלישי בביוכימיה, אחרי זה התמחיתי בתחום של אימונולוגיה חישובית. אני יועצת לקבל עומית מוסמכת. בימים אלה אני מנהלת של הבנק הלאומי לחלב אם, שהתחיל לעבוד ב-2018, במסגרת מגן דוד אדום. חוץ מזה אני אמא גאה ויפה לארבעה בנים, הם כבר לא יונקים, אבל הם יונקו כ-12 שנה. התרה של ההרצאה זה לחדד, ממש בקצרה אמנם, אבל לחדד את מה שאנחנו יודעים לגבי המערכת החיסונית של התינוק, כדי שמה שאתם יודעים, תדעו, יהיה מבוסס מדע ולא דעה, ולכן תשימו לב יש כל הזמן מקורות, כדי שתבינו שבאמת מה שאני מציגה הוא נושא מדעי, וזה לא דעתי האישית. מאיפה אנחנו מתחילים? אנחנו מתחילים מנייר העמדה של ארגון קוקרן, ארגון בינלאומי, שמוציא ניירות עמדה בנושא של בריאות ציבור, זה ארגון שהוא לא נתמך תעשייה, וב-2017 הוציא נייר עמדה בהקשר של enabling breastfeeding, זאת אומרת לאפשר הנקה. אנחנו לא מדברים פה בניגוד למה שהציבור הרבה פעמים מדבר על הנושא של פנאטיות של הנקה, אלא בעצם על העובדה היא שנשים נאבקות על הזכות להעניק, שאנחנו צריכים לאפשר להם להעניק, שזו פעולה התערבותית של בריאות ציבור. ויש פה בהמשך, אנחנו רואים ששימוש בתמ"ל באופן בלעדי הוא חלקי, הוא בעל השפעה משמעותית, טווח הקצר בינוני ארוך על ההישרדות, על הבריאות והרווחה, ההישרדות בעולם השלישי, בריאות ורווחה בעולם שלנו, סליחה, גם של אמהות, גם של תינוקות. בקשר זה חשוב להגיד שזה, עוד פעם אנחנו צריכים לבוא ולהבין שהאמירה הזאת היא בעצם אומרת שלשימוש לתמ"ל יש משמעות, אי אפשר לבוא ולהציג את זה בצורה כזאת, אי אפשר לבוא ולהגיד זה כמו הנקה, את רוצה לישון, את רוצה לא להעניק, אין שום בעיה, בוא ניתן תמ"ל. אפשר לתת תמ"ל, אבל צריך להבין שיש לזה משמעות, מהי המשמעות? השימוש בתמ"ל מחליש את מערכת החיסון של תינוקות, ופוגע בהתפתחות הקוגניטיבית שלהם, בהתנהגות ובבריסות התאבון שלהם. זאת אמירה שלכאורה נשמעת מאוד קשה, ובאמת שאני מציגה את נייר העמדה הזה הרבה פעמים, אנשים אומרים לי, איך אפשר להגיד כזה דבר? התשובה היא שמבחינה ביולוגית זה מאוד ברור. חלב אם הוא מקור של הגנה חיסונית, תמיכה חיסונית, הוא מערכת ביולוגית שמשלימה את המערכת של התינוק. כאשר מתינוק, תינוק לא מקבל חלב אם, מערכת, הגוף שלו לא מקבל את ההגנה של חלב אם, את המרכיבים שיש בחלב אם, אז פר הגדרה נפגעת ההגנה החיסונית שלו. יתרה מזה תמ"ל לכשעצמו כמזון, הוא מכיל מספר מרכיבים שפוגעים באופן פעיל במערכת החיסונית, ולכן מאותה סיבה אנחנו לא יכולים לבוא ולהציג תמ"ל כשווה ערך, כמובן אסור כמובן להשתמש במונח תחליף חלב אם, תחליף הוא לא משהו שפוגע בהגנה החיסונית של תינוק, תמ"ל הוא מזון חירום לתינוק, אנחנו בסוף הרצאה קצת נגיד על זה מילה או שתיים אם יהיה זמן. אז מה מיוחד בבני אדם? קודם כל אנחנו שייכים למחלקת היונקים, הגרפים פה מראים את ההתפתחות המוחית, אפשר לבוא ולראות, בציר ה-X אנחנו את משקל הגוף, ציר ה-Y משקל המוח, ואנחנו רואים שבתקופה העוברית, עוברים אצל קופים, ההתפתחות המוחית שלהם מאוד מאוד מהירה, עם הלידה אנחנו רואים שינוי התנהגות, ואחרי זה ההתפתחות הגופנית היא היותר מהירה, ועוד שההתפתחות המוחית מועטת. הסיבה הזאת היא א', באמת שתינוק אמור להגיע ללידה כשהוא בשל יחסית מוחית ויוכל להבטיח את ההישרדות שלו, או להיות מסוגל להיצמד לאימא, זאת אומרת שהוא יחסית עצמאי. נקודה שנייה היא שההתפתחות המוחית היא עלולה מאוד להיפגע ממצבים שבהם תינוק אין לו הבטחה של נוטריאנטים, של מרכיבים תזונתיים שעוזרים להתפתחות המוחית, והמצב שבו הנוטריאנטים, השטף שלהם מובטח, זה רק בעוברות. אם נסתכל על התינוק היונק, אנחנו נגלה דפוס אחר לגמרי, אנחנו נגלה שהתינוק היונק, התינוק, סליחה, האנושי, מתפתח בקצב מאוד מהיר ברחם, ומרגע הלידה אנחנו רואים את המשך ההתפתחות המאוד מהירה, כמעט בשנה הראשונה בקצב של הרחם, וגם בהמשך בקצב מאוד מאוד מהיר. ורק הדפוס הזה צריך ללמד אותנו. קודם כל, התינוק האנושי נולד מאוד, לא משנה מבחינת מערכת, המערכת המוחית שלו, או מערכת העצבים המרכזית שלו, והוא זקוק לטיפול ותמיכה מאוד אינטנסיביים, טיפול ותמיכה מאוד אינטנסיביים שיבטיחו
את השטף של הנוטריאנטים, כי כל פגיעה בשטף של הנוטריאנטים בהזנה שלו, עלולה לפגוע בראש ובראשונה בהתפתחות המוחית, ולא בגדילה, שזו נקודה חשובה. אז אם נסכם רגע על התינוק האנושי, אנחנו נראה שבעצם הוא נולד כשהמוח שלו בערך רבע ממוח של בוגר, עד גיל שלו שהמוח שלו הופך להיות 80% ממוח של בוגר, ומערכת העצבים המרכזית היא זאת שהיא הדומיננטית, המערכת הדומיננטית מבחינת צריכת קלוריות, היא צורכת כ-70% מצריכת הקלוריות, שזה משהו עצום וגדול, קשה אפילו לתאר אותו, אצלנו המוח, כמה שהמוח שלנו נראה שהוא עובד כל הזמן, והוא גדול מאוד, הוא צורך כ-20% מצריכת הקלוריות שלנו, אם אנחנו משחקים שחמט בצורה מאוד אינטנסיבית, אנחנו מגדילים את צריכת המוח בסך הכל ב-7. זאת אומרת שאם אנחנו נחשוב על התינוק האנושי, הוא נמצא בסיטואציה שהמוח שלו צרכן קלוריות מטורף. בהקשר הזה, כדי לאפשר למוח להיות צרכן קלוריות ולהיות הדומיננטי בגוף, שאר המערכות שקשורות לתחזוקה של הגוף חייבות לוותר ולהתפשר על מנת לא להתחרות עם המוח. אז ראשית כל גדילה, תינוק אנושי כמעט לא גדל, עיקר הגדילה של התינוק זה בעצם לא שהוא תינוק אלא שהוא נער בגיל ההתבגרות, הוא בסך הכל מכפיל את משקל הלידה בין 4-6 חודשים, משלש ב3 חודשים, זאת אומרת שהגדילה היא יחסית מאוד איטית. ובהקשר של מערכת העיכול, מה שאנחנו רואים, כיוון שמערכת העיכול היא מערכת שמבזבזת אנרגיה בתהליך של העיכול, כשאנחנו מרוויחים קלוריה, אנחנו גם לא מרוויחים לרוב קלוריה נקייה ממזון, אלא אנחנו מבזבזים חלק גדול בתהליך העיכול עצמו, ישנם מעגלים ביולוגיים שקשורים לפירוק ולהמרה, כדי לאפשר לתינוק להשקיע את כל האנרגיה במוח, מערכת העיכול שלו נמצאת במצב שהוא בעצם חצי רדום, הוא מתמודד רק עם חלב אם, שזה רקמה שהוא מכיר, מסוג, מאותו חיה כמו, בהקשר של, של תינוק אנושי, זה חלב אם. המערכת העיכול שלו היא נמצאת במורפולוגיה, במצב שבו התאים לא צריכים להיות סגורים, הוא לא צריך לייצר אנזימים, הוא יכול, בעצם מערכת העיכול נמצאת במצב שהיא בעיקר סופגת ולא מפרקת, וזה מאפשר חיסכון אנרגטי מאוד גדול. יתרה מזה, זה מאפשר מעבר של מרכיבים פעילים מהחלב לתינוק, אם זה תאים, תאי דם לבנים, תאי גזע וכדומה, ובהקשר הזה מערכת העיכול היא מותאמת לצרכים המוחיים המיוחדים של התינוק, אבל אם יש איזושהי חשיפה למזון, המערכת העיכול עוברת שינוי מורפולוגי שנקרא גמילה, והשינוי הזה לא הפיך, זאת אומרת שאם תינוק קיבל תמל באיזשהו שלב בימים הראשונים, שבועות הראשונים, מערכת העיכול כבר עוברת שינוי של התאמה למזון, והיא לא תהיה כל כך יעילה מבחינת, או מיטבית מבחינת הספיגה. עוד מערכת שמשלמת מחיר מאוד כבד היא מערכת החיסון של התינוק, ולמה היא משלמת מחיר מאוד כבד, או להפך, היא אמורה לא לשלם מחיר כבד. מערכת החיסון היא מערכת תחזוקתית ביום יום, זאת אומרת, לכל תינוק יש תמיד מערכת חיסון שעובדת, היא אחראית לה, הפעלה השוטפת של הגוף שלנו לפינוי הפסולת, לזיהוי של מיקרואורגניזמים ופתוגנים, אבל המערכת הזאת היא יחסית חסכונית באנרגיה, והופכת להיות יותר בזבזנית או דרשנית באנרגיה, כאשר היא מתמודדת עם התקפה, כאשר היא מפעילה מנגנונים דלקתיים. בשלב הזה, כשהיא מפעילה אותם, בעצם הגוף נמצא במצב שהוא מבין שהתינוק נמצא בסכנת חיים, ולכן הוא נותן תיעדוף אנרגטי למערכת החיסון. בשלב שמערכת החיסון מקבלת את התעדוף, המוח בעצם נכנס להולד, וזה הסיבה שאנחנו רואים הרבה פעמים אצל תינוקות, אחרי שהם חולים, שיש איזושהי עצירה בהתפתחות. כמובן שמצב שמערכת החיסון עובדת ביתר לאורך זמן, גורם לכך שיש פגיעה יותר משמעותית בהתפתחות המוחית. עוד נקודה חשובה בהקשר של ההתפתחות של התינוק שכדאי לזכור, וכדאי לחשוב, זה קודם כל, אם המוח הוא הצרכן העיקרי של האנרגיה, אז אנחנו צריכים שהתזונה שלו תהיה מותאמת. זאת אומרת, שבעיקר היא תהיה עם שימונים איכותיים, והרצון לתת לתינוקות דייסות או דברים שהם עשירים בקלוריות, אבל דנים מבחינה תזונתית, הם לא משהו שיעזור להתפתחות המוחית שלו. זה בעיקר יכול אפילו לפגוע, לא רק שאין נוטריאנטים שבונים את המוח, אלא תהיה גדילה גדולה מדי של הגוף, ואז הוא יתחרה עם המוח על הצריכה. אנחנו מכירים את זה ממצבים של ילדים עם עודף משקל. בהקשר השני, העובדה היא שבזמן שהתינוק ישן, אז יש את
את הצריכת קלוריות המאוד גדולה של המוח, ובעצם שתינוק ישן הוא צרכן קלוריות מאוד גדול, ובשונה מאיתנו, שאנחנו רואים, אנחנו בלילה המוח, אנחנו לא אוכלים כי הגוף לא צריך קלוריות, בעצם תינוק שהוא ישן, הוא צריך הרבה קלוריות, ולכן זה מאוד פיזיולוגי שתינוק מתעורר בלילה לאכול, הוא מכניס נוטריאנטים, הוא מונע נזקי חמצון למוח, ובעצם תינוק שמתעורר בלילה מבטיח את האופטימום ההתפתחותי שלו, והיעדר של תזונה במוח עלולה כמובן לפגוע בהתפתחות של התינוק. ההתפתחות של התינוק היא משמעותית לא רק לזמן הנוכחי, אלא לעתיד, כל הנושא הזה הוא נושא להרצאה נפרדת, 1,000 יום ראשונים בחיים של תינוק, אבל חשוב לדעת שכעיקרון כל דבר שקורה ב-1,000 יום הראשונים משפיע על הביטוי הגנטי להמשך החיים, ואנחנו רואים את זה בהקשר של ההתפתחות המוחית שלו, ומה בעצם יכול להשפיע ב-1,000 יום הראשונים? התזונה, המיקרוביום, שזה אוכלוסיות החיידקים, וכל אלה יוצרים שינויים בביטוי הגנטי, תחום שנקרא אפיגנטיקה. בתינוק אנחנו מדברים על כך שחצי שנה הראשונה מבחינת ה... 1,000 יום ראשונים הוא מקבל רק חלב ומנקה היא הנורמה, רק בהמשך אנחנו מדברים התחלה של מזונות, בשלב הזה אנחנו יוצרים אוכלוסייה של מיקרואורגניזם שמגנה על התינוק וחלק מהותי מהבריאות שלו, וכל מצב שבו אוכלוסיית המיקרואורגניזם אינה אופטימלית היא בעצם גוררת בהכרח גם פגיעה בהגנה החיסונית בהווה, גם פגיעה בלמידה החיסונית כי הסביבה של מיקרואורגניזם שלא מאפשרת למידה נכונה של מערכת החיסון, ועל ידי כך אנחנו בעצם מדברים על שילוב של, של הזנה, של תזונה, של מיקרואורגניזם ושל אפיגנטיקה, תנאים סביבתיים נכונים, שכל אלה מאפשרים את האופטימום של ההתפתחות של התינוק, סיום 1,000 יום ראשונים בצורה מוצלחת והמשך מוצלח בהמשך. רכיבי תזונה בחלב הם הרבה פעמים מתייחסים לחלב הם כמזון וחייבים קודם כל לתקן ולהגיד חלב הם הוא לא מזון, הוא הזנה. תינוק צריך הזנה, תינוק לא צריך מזון עד גיל חצי שנה. מאוד קל אם מסתכלים על המזון בעיקר בתעשייה וקר לנו להגיד אוקיי, אז תינוק צריך, נכון, תינוק צריך מקרונוטרנטים, תינוק צריך הזנה, אבל החלב הם הוא איננו מזון, הוא הזנה, יש לו מרכיבים תזונתיים, יש לו גם מרכיבים פעילים שלכף אנחנו נתרכז בהם. החלב הוא מאוד דינמי, הרבה פעמים שואלים אותי, חלב של גיל חודש, מתאים לגיל 4 חודשים, אז התשובה היא שכן, עדיין חלב הם תמיד יתאים לתינוק, הרבה יותר מחלב של חיה אחרת, בתוך חלב שעבר שינויים כימיים מאוד גדולים, או תהליך עברה להפקה, שהוא בכלל תהליך מאוד קשה, לאופיליזציה, אבל החלב הוא כל מקום מאוד דינמי, ולכן אין כל כך משמעות להסתכל על הנפח, אני מזמינה אתכם אחרי זה להיכנס למאמר ממש חדש שיצא שמצאתי אותו מאוד מעניין, והוא השינויים של המקרונוטריאנטים, פה אנחנו רואים חלבון, אנחנו רואים פחמימות, אנחנו רואים שומן ושינוי קלוריות, אנרגיה, בתלות ב4 שעות ביום, 6 בבוקר, 12 בצהריים, 6 בערב, ואנחנו רואים את השינויים. עוד נקודה חשובה בהקשר הזה זה להסתכל על ההבדל בין חלב של אמהות של תינוקות בשלים לעומת פגים, חלב של אמהות לפגים הרבה יותר רגיש לשעון הביולוגי של האמא. זה אגב אם מסתכלים החשיבות המאוד מאוד גדולה לשאיבה בשעות שבאמת תינוק היה אוכל באופן אופטימלי ולא לרכז רק בחלק מהיממה אלא להעניק לתינוק את כל המגוון האנרגטי. עוד דבר חשוב שגם משתנה עם השעון הביולוגי, זה מרכיבים פעילים בחלב הם, קודם אנחנו מדברים על המקרונוטריאנטים, עכשיו אנחנו מדברים על פרופיל של חומצות אמיניות, הפרשה, למשל של נוגדנים, שהיא באופטימום שלה בצהריים, בלילה אנחנו רואים הרבה פעמים את הליפטין, שהוא אמור לעזור לתינוק לרע, ובעצם אנחנו רואים את השעון הביולוגי, שהוא הולך ומשתנה סביב היממה, על מנת להכניס את התינוק למחזור שינה כמובן, אבל חלק מזה לאפשר התפתחות מוחית נכונה, שבעצם כל שלב של כל ההשתנות של החלב, היא מתאימה את עצמה להשתנות הביולוגית של התינוק. עוד נושא שלצערי לא נספיק לגעת בו, הוא הנושא של האמא כהשראה מיקרוביאלית, ההבנה שבעצם חלב הוא התווך שאיתו התינוק לומד על העולם, על העולם המיקרואורגניזמים,
כשהוא יונק ישירות מהאימא, הוא מקבל את המיקרוביום האופטימלי, שילוב של אור וחיידקים שקיימים בחלב. אם האימא שואבת חלב, אז מגיעה אוכלוסיית חיידקים קצת אחרת, ורק בהמשך אנחנו מדברים על כך שחשיפה למזונות משפחה, עוד אחים, חיות וכדומה, הם המשך החשיפה המיקרואורגניזמית. בהקשר של חלב הם כמזון או כחלבון, נורא קל לבוא ולהסתכל ולהגיד, החלב, מה זה משנה? הנה חלב אנושי, הנה חלב פרה, מים, חלבונים, שומנים, פחמימות, אבל אם, ואז קל לבוא ולהגיד, אז אין בעיה, אין חלב הם, ניתן חלב פרה, הכל יפה וטוב, אבל כשמסתכלים פנימה על הסוג של החלבונים, אנחנו מגלים שההבדלים מאוד מאוד משמעותיים, זאת אומרת, זה שיש בחלב פרה חלבון, זה לא בהכרח החלבונים שתינוק צריך, זה לא הרכב חומצות האמיניות שתינוק צריך, וזה עוד לפני בכלל שאנחנו מדברים על חומרים פעילים שקיימים בחלב. בהקשר הזה אני אתרכז בעיקר בנושא של הנוגדנים, אבל חשוב לציין שיש בחלב עם עוד מרכיבים פעילים כמו לקטופרין, שלא ניגע בו היום, או אלפא-לקטואלבומין, שהוא אגב קומפלקס אנטי-סרטני, שמאוד מאוד מעניין, והוא גם חלק מהפעילות האנטי-סרטנית של חלב. אז זה חלב, ופה אנחנו נגיע בעצם לחלק השני של ההרצאה, הוא מקור להגנה חיסונית ולמידה חיסונית. עצם ההנקה עצמה, העובדה היא שתינוק נמצא על אימא, הוא כבר הגנה חיסונית, הוא נמצא על אימא, הוא מפחית את הצריכה המטבולית שלו על ידי עיצוב קצב לב, על ידי עיצוב טמפרטורה, כבר זה משפר את ההגנה החיסונית שלו. נבוא ודיברנו על כך שזה מזון שהוא אופטימלי מבחינת עיכול, הוא לא צריך לבזבז אנרגיה, הוא יכול לנצל את כל מה שהאימא נותנת, והחלב עצמו הוא מכיל גם הגנה וגם הנחיה חיסונית. החלב הוא תו וחיסוני, גם בזה לצערי לא נוכל לגעת לעומת, אבל עדויות מדעיות בשטחים שונים ומכיוונים שונים הוכיחו שהחלב, בין היתר, נספג לקראת סוף ההנקה, נכנס פנימה לתוך השד, יש ספיגה פנימה של החלב, ובעקבות זה יש שינויים חיסוניים, והאימא יכולה לייצר חלב בהתאמה לפי מה האתגרים החיסוניים שהיא רואה ברוק של התינוק. רואים את זה מכיוונים שונים, הוכחות שונות, אם זה אימונולוגי, אם זה סרולוגי, ואם זה מבחינת הדמיות. אז בואו רגע נחשוב מהו התינוק האנושי. מה בעצם איזה הגנות חיסוניות יש לתינוק האנושי? בראש ובראשונה יש לו אור, האור של תינוק הוא לרוב שלם, אז בהקשר הזה אנחנו יכולים להיות רגועים. ההגנה השנייה שצריך להגן על התינוק, המקור השני שצריך להגן עליו, זה רקמות עריריות. הרקמות עריריות אלה אזורים שלמים שבהם צריך להיות מעבר של נוטריאנטים או של חומרים, למשל גזים, מהסביבה לתוך הגוף, ולכן האור הוא לא מספק, ויש סוג של רקמה דקה יותר, שמאפשרת את אותו חילופי חומרים. הנקודה היא שאותה אזור דק יותר, שמאפשר חילופי חומרים, הרקמות הריריות, הוא אזור שבו הפתוגנים בעיקר יכולים לחדור פנימה לתוך מחזור הדם שלנו. אם האור שלם, אין פציעה, הדרך שלהם לחדור היא דרך הרקמות הריריות. הם מתלבשים על הרקמות הריריות, ועל ידי כך הם יכולים לחדור לתוך מחזור הדם שלנו. זאת אומרת, שאם אנחנו חושבים על תינוק אנושי שאנחנו רוצים, שלא יבזבז אנרגיה בתחלואה, על מנת שיהיה לו אופטימום של התפתחות מוחית, בראש ובראשונה אנחנו צריכים לחשוב איך אנחנו מגנים על הרקמות הריריות. רקמות ריריות מוגנות היטב, יהיו הגנה חיסונית הטובה ביותר, שהיא מניעה. אם פתוגנים לא יוכלו להיצמד לרקמות הריריות, הם לא יוכלו לחדור, ואכן הרקמות הריריות הם אתר הפעולה העיקרי של חלב, והם הוא מכסה את הרקמות הריריות בתהליך שתכף נדבר עליו, ועל ידי כך הם מגנים על התינוק. המצב החיסוני של התינוק האנושי הוא עוד יותר בבעיה, כי בגלל השינויים החיסוניים שהאימא עוברת בהיריון, הוא נולד שהוא מאוד פרודלקטי. הפרודלקטיות היא גם חשובה למצבים שבהם התינוק כן צריך לייצר תגובה חיסונית, המערכת מבוססת הנוגדנים שלו, היא עדיין לא בשלה, היא נאיבית, לוקח לה הרבה שנים להבשיל, אנחנו יודעים שמערכת החיסונית מבשילה רק באזור גיל 6, יחד עם שיני הקבע, בדומה אגב לפרימטים אחרים, והמערכת הדלקתית היא מאוד יעילה, היא מייצרת תגובה חיסונית שהרבה פעמים מצילת חיים, כי היא פשוט יוצרת הגנה מאוד אגרסיבית, אבל יש לה מחיר מאוד כבד.
המחיר האנרגטי הוא מאוד מאוד כבד, וכאשר המערכת הפרודלקטית עובדת, המוח לא יכול לקבל את מה שהוא צריך. מדברים על כך שדלקת חמורה יכולה להגדיל את חילוף החומרים ב-40-50% של הצריך, את החילוף חומרים שהמערכת, שהמערכת החיסונית צריכה. זאת אומרת שמהמוח נגזל מקור מרכזי של נוטריאנטים שפוגע בהתפתחות שלו. בהמשך אנחנו, הזכרתי בקצרה שבאמת התינוק היא מערכת חיסונית שהיא לא בשלה, וגם נאיבית, זאת אומרת היא לא נתקלה בפתוגנים עד היום, וגם אנחנו יודעים שהמרכיבים שלה, אם זה התאים, תאי ה-B, הנוגדנים, או תאי ה-T, אין עדיין בכמות גדולה, והם עדיין לא בשלים מספיק. התהליך ההבשלה, כמו שציינתי, לוקח עד גיל 6, וההבשלה מלאה של מערכת החיסון במספרים שאנחנו מכירים כמו אצל מבוגרים, מגיעה רק באזור כיתה א', שיני קבע. אגב, זה הסיבה שאנחנו רואים כזה פער משמעותי בתחלואה בין ילדים בגן ובבית ספר. פשוט המערכת החיסונית שלהם מבשילה. מבחינה הגדרתית, מכיוון שאנחנו דיברנו כך שלתינוק יש בעיה בהגנה על הרקמות הרריות, יש לו מערכת פרודלקטית שעלולה לסכן את ההתפתחות המוחית שלו, אין לו מערכת נרכשת, מבוססת נוגדנים ותאי T שיכולה לעזור לו. ההגנה שהוא מקבל מאימא, קצת קוראים לה הגנה פסיבית, כי היא פסיבית מבחינת התינוק, הוא לא מייצר אותה, אבל זה לא אומר שהיא פסיבית. התינוק משתמש בהגנה חיסונית ולמידה חיסונית שמשמשת אותו לעתיד. זאת אומרת, אימא לא רק פתרה לו את הבעיה של ההגנה החיסונית, היא גם לימדה אותו לעתיד. המערכת השישית אני כרגע לא אוכל להזכיר, יש לכם פה את הנתונים, מי שרוצה לגבי ההפשלה של מערכת החיסון של התינוק והנוגדנים, מבחינת קוצר זמן אנחנו לא נגיע לזה, אבל יש לכם פה את הנתונים שמראים שה-IGG מבשיל רק באזור גיל 6. הסיבה שבחלב אם הנוגדן המרכזי הוא סיקרטורי IGA גרמה לכך שהרבה פעמים רופאים מאוד מזלזלים, כי רגילים לחשוב על נוגדנים ועל IGG, לאלה שרוצים להרחיב, אני רוצה להגיד שיש סיבה אנתרופולוגית, פיזיולוגית, מאוד חשובה ליתרון של IGA כהנוגדן העיקרי של חלב אם, הוא הרבה יותר מתאים להגנה ברקמות הריריות, הוא הרבה יותר מתאים להגנה שמבוססת מניעה, ולא הגנה מבוססת תחלואה. כדי ש-IGG יעבוד, כבר הפתוגן צריך לחדור למחזור הדם, אז כבר יש הפעלה של מערכת פרודלקטית, והיא כבר בעייתית להתפתחות המוחית, בעוד שהסיקרטורי IGA הוא חסכן באנרגיה, הוא בעיקר עובד על מניעה, ועל ידי כך הוא מתאים לתנאים המיוחדיים של התינוק האנושי. יש פה מאמר שמדגים את האופן שבו ה-IGA, הסיקרטורי IGA בעצם מכסה את הרקמות של המעי, ועל ידי כך הפתוגנים לא יכולים לגעת, בעוד שתינוק שלא יונק שמקבל תמל, הפתוגנים נמצאים קרוב מאוד לפני השטח, יש חדירה הרבה יותר גדולה, הרבה יותר רקמות, מחלות שקשורות לפתוגנים שנמצאים ברקמות הרריות, וגם תהליך דלקתי שהרבה פעמים קיים באופן כרוני אצלהם עם יותר סיכוי ל-IBD. אנחנו יכולים להתחיל לסכם ולהגיד שאכן אנחנו רואים המון מאמרים, בעיקר מתחום של האימונולוגיה, שבאים ואומרים שהמערכת החיסונית של הילוד היא, לא היא שלמה רק בנוכחות המערכת האימהית. אנחנו לא יכולים להתייחס אל התינוק כנפרד מאימא, כמו שהרבה פעמים מציגים לנו, ולהגיד הוא כבר גדול, הוא יצא. אנחנו מדברים על מערכת שלמה שצריכה מערכת אימהית כגיבוי לאורך זמן. המערכת האימהית, וגם פה אני רק אספיק להציג בקצרה, עובדת גם כשתינוק חולה לבד, בלי שהאימא חולה, גם כשיש בעיות דלקות בשד, גם הצטננויות, ואפשר לבוא ולבחון כיצד בעצם שינויים שמתאימים את עצמם למצב של התינוק. בנושא של אלרגיות הייתי רוצה רגע להציג במילה או שתיים, שבניגוד למה שיש קבוצה קטנה בישראל שטוענת אחרת, אבל משרד הבריאות שלנו מיישר קו עם מקובל בעולם, מקובל בעולם שתינוק היונק בלעדי הוא גולדן סטנדרט למניעת אלרגיות, העובדה היא שמערכת שלו עוברת דסנטיטיזציה בעזרת החלב, הוא הגולדן סטנדרט, אין שום צורך לבוא ולחשוף תינוק לתמל, זאת היא טעות. עוד נקודה חשובה היא הנושא של מניעה, ואני מקווה שאני אוכל בעתיד לעשות הרצאה על הנושא הזה של דיאטת אלימינציה, באופן הנכון לעשות אותם, אבל מי שרוצה לקרוא מוזמן לגשת פה למאמר ולקרוא. גם בנושא של בוטנים אין צורך לתת במבה, המניעה הטובה ביותר היא אימא שאוכלת בהנקה בוטנים, ואז להציג חמת בוטנים באופן קטן לתינוק. לסכם,
להיעדר הנקה, בעיקר בפן, לא רק בפן התזונתי, אלא גם בפן החיסוני, יש מחיר מאוד כבד. אנחנו מדברים על כך שהעלות במדינות המערביות הוא של כ-230 מיליארד דולר בשנה. בעיקר המחיר הזה הוא של תחלואה כרונית, שהיא בדיוק אותו משפט שראינו בתחילת ההרצאה, העובדה היא שתמל פוגע בהגנה החיסונית של התינוק. אנחנו יכולים לראות פה רשימה של מחלות שקיימות בארצות הברית, הן רלוונטיות גם לנו, לא רק מקרה התמותה, אלא המחיר, הכמות המטורפת, למשל, שניים וחצי מיליון זיהומים שקשורים למערכת העיכול בשנה, כתוצאה מהיעדר הנקה בילדית. הנקה, אגב, היא פעילות היעילה ביותר מבחינת מערכת הבריאות, הרבה יותר מחיסונים, וחשוב היה שמערכת הבריאות תציג את זה בצורה כזאת, ותעודד את הנושא של חיסוני, של הנקה כחיסון הראשון של התינוק. ואכן, ה-WHO, ארגון הבריאות הבינלאומי, בהיעדר הנקה, הוא מדבר על כך שדבר ראשון, אנחנו צריכים לנסות ולתת בעדיפות הראשונה חלב של האמא, אם זה טרי, מקורר או קפוא. בהיעדר חלב של האמא, אנחנו צריכים לבוא ולנסות להשיג חלב ממקור בטוח, כל מדינה עם הרגולציה שלה, ורק בהיעדר חלב אנושי של האמא או של אמא אחרת ממקור בטוח, אנחנו ניתן תמל. תמל הוא לא second best. אם תסתכלו פה בצורה ברורה, תמל היא האפשרות הזנה הגרועה ביותר שאפשר להציע לתינוק. אנחנו חייבים להשתמש בזה, חובתנו לעשות את זה טוב ביותר, אבל אין ספק שמבחינת התינוק, חובתנו המוסרית היא קודם כל לדאוג להנגשה של חלב אם לתינוק, אם זה חלב של האמא או חלב של אישה אחרת. אז זהו, הצלחנו, עמדנו בזמן, תודה רבה, ואנחנו נשתמע.